טוב, אנחנו דיברנו על האקמו, ונדבר על זה עוד מעט בהרחבה, גם עם מנכ"ל משרד הבריאות, פרופ' נחמן אש, אבל מצטרפים לנו עכשיו שניים שיוכלו לספר על זה ממש מקרוב. דוקטור מיקי דודקביץ', הוא מנהל המרכז הרפואי ליל יפה, ודוקטור אסנת לב ציון קורח, מנהלת המרכז הרפואי שמיר, שלום לכם. שלום, בוקר טוב. טוב, אחת מכם יותר במרכז, אחת מכם הוא פחות, בואו נראה אם גם זה משפיע. אז דוקטור דודקביץ', נתחיל איתך, כמה מכונות אקמו יש לכם בשלב הזה? בשלב הזה, אפס מכונות אקמו. אפס מכונות אקמו. כלומר, למעשה, אגב, למעשה, בין תל אביב לחיפה אין אף מכונת אקמו כרגע. איך מתמודדים עם המצב הזה? זאת אומרת, היו לכם אנשים, אני יכולה רק להניח, שהזדקקו למכונה כזאת. היו לאורך תקופת הקורונה הרבה מאוד מטופלים שנזקקו, כמובן בהתוויות הנכונות. זה בית חולים שמרכז 500,000 תושבים, למעלה מ500,000 תושבים, באזור של תחלואה של קורונה מאוד מסיבית. הרבה מאוד חולים קשים, גם מוקדים של חוסר התחסנות שגם משפיעים על רמת המורכבות והתחלואה בקורונה. ואגב, מכשירי אקמו לא צריכים רק לקורונה, אנחנו ביקשנו מכשירי אקמו עוד טרם תחלואת הקורונה, והנושא הזה נגרר הרבה מאוד זמן. הקורונה הציפה את הצורך במכשירים האלה, וקשה לי מאוד לעמוד בפני הצוותים שלנו, שאומרים שצריכים את זה, שהוכשרו לכך, שיש להם מיומנות לכך, חלקם באו אפילו אלינו עם בתי חולים אחרים בעבר, כן. והיה להם את הידע הקודם. כלומר, קשה לי מאוד עם זה שאין לנו את כל הכלים, כשאנחנו יודעים ויכולים לעשות את הכל למען המטופלים, אם היה לנו גם את האקמו אצלנו. סיטואציה לא נתפסת. עוד נחזור אליך, אבל דוקטור לב ציון קורח, מה המצב אצלכם במרכז הרפואי שמיר מבחינת המכונות? אז לנו יש שלושה מכשירים, עכשיו יש לנו שלושה חולים על אקמו. אני רוצה להגיד שמתחילת הגל הרביעי, מתוך המספר החולים שעלו על אקמו, רבע מהם עלו אצלנו. אני מתחברת למה שמיקי אמר, כשיש מכשיר, אז כמובן הסף והאינסנטיב והיכולת שלך להחליט, לקבל החלטה, להעלות חולה על אקמו, כמובן יותר קל, זה יותר נגיש לך, זה יותר זמין לך, אתה יודע יותר לתפעל את זה. וכמובן יש הרבה עניין של ניסיון וניסיון צוברים, אז גם אם זה נכון שמעבירים חולים, ברגע שהמכשיר לא נמצא אצלך, הסף שלך להעביר את החולה למקום אחר הוא שונה. הרבה יותר גבוה. ולכן זה מאוד מאוד... בדיוק. עכשיו, אני חושבת שהאקמו אין ספק שהוא game changer. אנחנו הצלחנו להציל חולים שבלי האקמו אין ספק מה היה גורלם. גם לגבי האקמו, מנהל המחלקה אצלנו, מנהל טיפול נמרץ, דוקטור אדי אלגאי והצוות, שבאמת הסיפור של אקמו זה הרבה יותר ממכשיר. המכשיר זה חלק חשוב, כי בלעדיו אי אפשר גם להתקדם, אבל הדבר הכי הכי משמעותי זה הצוותים. שאנחנו גם צריכים לזכור מה זה אומר אקמו. אקמו דורש לפחות שתי אחיות, אקמו קורונה, לפחות שתי אחיות על כל חולה. למה? כי אם אחות צריכה להיות צמודה לאקמו כל הזמן. כל בשנייה יכול לקרות משהו שיגרום למותו של החולה. זאת אומרת, זה אירוע מאוד מאוד לא טריוויאלי, הסיפור של האקמו. עכשיו, ובגלל הקורונה, אז חולה אחות אחת בפנים, אחות אחת בחוץ. אנחנו מדברים על צוותים, מדברים על עומס מאוד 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 גדול על הצוותים, מדובר על הכשרה, של צוותים. כן. בקיצור, סיפור מאוד מורכב, אם אפשר לקצר אותו. סיפור מאוד מורכב, אבל מאוד מאוד חשוב. כבר נאלצתם לתעדף חולים, אנחנו שומעים שזה כבר משהו שקורה. א', זה קורה, עכשיו אנחנו כן מניידים חולים, מניידים מכשירים מכל הארץ, אנחנו הגענו כבר לחמישה חולים על אקמו בו זמנית, ויש לנו שלושה מכשירים כאמור, אז פה השאלנו מהדסה, והשאלנו מביילינסון, ואנחנו כל הזמן מעבירים מכשירים בין בתי החולים בהתאם לצורך. אבל אין מספיק בשורה התחתונה. דוקטור דודקביץ', תראי, מבחינת מכשירים, יש היום 80 מכשירים בארץ ויש 40 חולים על אקמו, אז את יכולה להגיד שיש מספיק מכשירים בארץ. הם לא מפוזרים נכון בין בתי החולים, יש בתי החולים שיש להם מעל 10 מכשירים, ויש בתי חולים כמו אצל מיקי שאין מכשיר אחד. שזה באמת סיטואציה זו. אז אני חוזרת עליך, דוקטור דודקביץ', אתה מעריך בהערכה זהירה שיש היום אנשים שיכולת להציל אותם בגל הזה, וזה לא קרה כי לא היה לך אקמו? לצערי, הסיטואציה הזאת היא אכן, כמו שאת אומרת, יש מטופלים שהעברנו לבתי חולים מרוחקים, וזה לקח שעות רק לתאם, יש מטופלים שנזקקו לאקמו
והעברנו אותם אפילו בלי החיבור לאקמו בבית החולים, משהו בעצם פגיעה באיכות הטיפול באופן משמעותי ביותר, כלומר, צוות צריך לבוא ולחבר את החולה לאקמו, ורק אז להעביר אותו לבית חולים אחר, ויש חולים, וזו הבעיה העיקרית, שאם המכשיר היה אצלנו, היינו מתחילים לטפל בהם הרבה קודם, ואני שומע את אנשי הטיפול נמרץ הכללי אצלנו, ואנשי הטיפול נמרץ לב אצלנו, שיש להם את המיומנות ויש להם את ההכשרה בלעשות זה, ואנחנו מודעים לעומס, זה בהחלט צריך לצוות אחות ורופא ואת כל מה שצריך, ויש לנו את המעטפת הזאת. אז אם יש לכם את המעטפת, מה אומרים לכם במשרד, מי אחראי בעצם על התפוצה של מכונות אקמו? מה אומרים לכם במשרד הבריאות? זה תהליך של מה שנקרא רגולציה על פניו, אני חושב שבנקודה הזאת, וכואב לי לומר, אבל זו סטגנציה, האישור הזה הוא בסך הכל אישור רגולטורי, פורמלי, שצריך לתת אותו. לצערי, אנחנו כבר בנושא האקמו כשנתיים ימים פלוס, רק לקבל את האישור הזה. אני מניח שלאור מה שקורה לאחרונה והמודעות שעלתה עוד שוב ושוב, האישור כנראה יגיע בשבועות הקרובים, אבל לצערי, יש מורכבות בכך שבית חולים שמשרת, בתי החולים משרתים, מפוזרים על פני הארץ, וכל אחד משרת אוכלוסייה אחרת. הלל יפה משרת למעלה מחצי מיליון תושבים, ולכן הצורך הזה במכשיר אקמו הוא מאוד מאוד קריטי. אגב, זה לא רק בזה, אני חושב שהיה אותו נושא כשדנו, אנחנו כבר דנים עליו 5 שנים, כמו צנתורי מוח בבית החולים, שגם בו יש לנו את אחד מצנתרי המוח הכי טובים במדינת ישראל, ולא מאפשרים לו לצנתר. גם בהלל יפה, כשבעצם צריך אישור פורמלי, לא יותר מזה. כן. אישור ממשרד הבריאות, כן. בו אומרים, אנחנו יכולים לעשות את זה. אוקיי, תודה רבה לכם. אני, בטוח שאתם מדברים, אני מתכתב עם החבר'ה של האקמו, שמנהלים את כל העסק במדינה. הם, דוקטור דוסקפת, שמשל טוענים שהאנשים שלך לא מיומנים מספיק, ושבועיים הקרובים מגישים להם תיק הכנות לטיפול נמרץ, למנהלי טיפול נמרץ שלך, כדי שהם יהיו יותר מיומנים. זאת אומרת, החלוקה היא גם לפי מיומנות. כמו שאוסנת אמרה, אין מחסור במכשירים. כרגע, יש 82 מכשירים, ויש על האקמו 50 חולים. מה אתה רוצה להגיב על זה? אני יכול לחלוק על מה שאני אומר. חלק מהאנשים, אגב, שעובדים אצלנו, עבדו בבתי חולים אחרים, ויש להם את המיומנות הזאת עוד מימים עברו. זה אחד. שתיים, כל האנשים אצלנו, למרות הידע, כבר עשו את ההכשרות החוזרות, בבתי חולים אחרים, מעבר לדרישה שמשרד הבריאות דרש, ואני יכול לומר לך שהאנשים שבאים אלינו, אנשי המקצוע, הקרדיולוגים בתי חולים אחרים, הם אומרים שאנחנו כן עומדים בזה. חלק, אגב, גם היום כשבאים ומחברים למכשיר אקמו, הצוות שלנו משתתף. צד אחד עושה צוות חיצוני, צד שני עושה צוות שלנו, כלומר, יש לנו את הידע. הנושא הזה היה נכון אולי לפני מספר חודשים, שנה, שנתיים, זה לא נכון להיום, וכמובן, כל ידע נצבר, ככל שעושים יותר, צוברים ידע יותר, זה חלק מרפואה בכל דבר ודבר. כן. זה חלק מדרכו של רופא, של אחות, אח, רופאה, זה חלק, אבל אנחנו עומדים בהחלט בסטנדרטים, לפחות, בוא נאמר, בדומה למקומות אחרים שעושים בהם כרגע ומטפלים. טוב, אז יש ביניכם חילוקי דעות, אגב, לשמיר, אסנת, כבר הזמינו את הרביעי, את יודעת, זה צריך להגיע. טוב, אנחנו... אתם שומעים אותי? כן, שומעים. אני רוצה להגיד משהו בהמשך למה שמיקי אמר, ובהמשך גם מה שיהודה אתה אמרת. אין ספק שיש מיומנות שנרכשת ונלמדת, אבל אחד הדברים שאנחנו שמנו לב, וכאמור, אנחנו עשיינים בלשים חולים על אקמו ולהצליח גם, זה נורא נורא תלוי מתי אתה מעלה את החולה על אקמו, וכמה ימים הוא מונשם לפני שאתה מעלה אותו על אקמו. אם הוא מונשם יותר מדי ימים, אחרי זה גם אקמו, ייקח, יעזור או שלא יעזור בכלל, כי הריאות כבר מאוד פגועות. ולכן עצם זה שהקיים המכשיר בבית החולים, והמיומנות כמובן, וקבלת ההחלטה, מאוד מאוד חשוב לקבל את ההחלטה, אחת הסיבות להצלחה המאוד מאוד מרשימה אצלנו, היא בקבלת החלטה מוקדמת, ומעלים חולה על אקמו בשלב מוקדם יחסית. וזה שוב, בהמשך למה שאמרתי קודם, כשהמכשיר לא אצלך, קבלת ההחלטה הזאת מתמהמת, וכך גם גורלו של החולה. כי אני מציע שברעיונות מסוג זה, תספר איך כמעט כל יום אתה מנסה למצוא מקום, בית חולים אחר, לאן להעביר חולה, כי אין לך אקמו. בפועל, מה שאתה עושה, אתה מתקשר לבית חולים אחד, אין אפשרות. בית חולים אחר, אין אפשרות. זה מה שאתה עושה, וכמובן, החיים האלה הם בלתי נסבלים. שאלה גם למיקי וגם לאוסנת.
מבחינתכם, האם אתם קיבלתם באמת תגבורת בכוח אדם בחודשים האחרונים? הרי אתם נמצאים באזור עם תחלואה מאוד גבוהה, עובדים מאוד קשה. מבחינה זו הצוות באמת נופל מן הרגליים. האם קיבלתם תגבורת והאם התגבורת בדרך? קיבלנו תגבורת חלקית ביותר. הפער בין, בוא נאמר, המערכת עצמה, כמי שאתה מכיר אותה מצוין, היא מערכת רעבה ביותר, אולי זו המערכת הציבורית הכי רעבה שקיימת, מערכת הבריאות הציבורית במדינת ישראל, ועל זה תחלואת הקורונה גרמה לפערים עצומים. אכן, קיבלנו תוספות כאלה ואחרות, בצוותים סיעודיים, ברופאות, רופאים, ובצוותים לוגיסטיים, שגם הם חשובים מאוד, אבל למול התחלואה ולמול העומס, ואגב, הלל יפה, אחד בתי החולים הכי עמוסים בתחלואה של קורונה במדינת ישראל, בוודאי ובוודאי בהקשר לגודלו, וגם במספרים אבסולוטיים, יש לנו נתונים, שלא לדבר על מחלקות הפנימיות, שהן בעצם גם אלה שתומכות במחלקות הקורונה, ואנחנו את התוספת של תקנים, התוספת הזאת היא בזעיר אנפין, היא בשוליים של השמונה. אולי, אני מקווה ששר האוצר שומע את הדברים האלה, תודה רבה לכם על הדברים.